קדימה, הם עוד מעט פה, להתקדם, להתקדם. אתה! מה השם שלך, צעיר? צבי. צבי, אני מפקד שריון. תקשיב לי, צבי, אתה רוצה למות? מה? רק בקעתי, למה שאני אמות? צבי, אתה רוצה למות? יופי, אז שתי קטנות אתה זוחל. זוכה לאן? לכיוון הגלים, לאן תזחל? אוקיי. עוד 5 דקות השכפים מגיעים לכאן. שכפים? איזה שכפים? זה שם קוד למשהו? לא, שכפים זה שכפים. צבי, צבי! אני רק בקעתי. תסתכל עליי, אני פה איתך. אנחנו מגיעים לגלים האלה, אתה שומע אותי צבי? אנחנו מגיעים. אתה חזק צבי, אתה יכול לעשות את זה. אבל הגלים כל כך רחוקים. אתה כל החיים שלך מוכן לרגע הזה. בקעתי לפני 2 דקות! צבי! אל תענה לי ותתחיל לזחול! אוקיי, אני יוצא. שיט, הם פה. מי פה? השכפים? אני אעכב אותם צבי, זחול. אבל מה איתך? זחול צבי, זחול. אני לא אשכח אותך. בואו, ציפורים ארורות. בוא נראה אותך,